בשבוע שעבר נערכה השקה תל אביבית של בושם חדש מבית מעצב העל הפריזאי הוותיק עזדין אליה. בין לקוחותיו לאורך השנים אפשר למצוא את מישל אובמה, נעמי קמבל, ביונסה, ליידי גגה, מדונה ורשימת הניים דרופינג עוד ארוכה. בעקבות ריח הבושם מחדש הגיעו גם נשות הביצה שלנו. חן יאני הייתה שם וגילי סער. וגם יובל שרף עם ה-BFF קרן מור. על הדרך מצאנו גם את אפרת גוש מינוס הבייבי ג'וליאן ג'אגר. את מאלו ששמים פסמים או שפחות? כן, לא, אני שמה. כן. למה לא ריח גוף? אל תראה כל כך מופתע. ראיתי את הפרצוף הזה, כן? את יודעת... את מריחה ואת שמה בכל זאת. ריח של גבר, בושם או ריח גוף גברי? אני אוהבת ריח טבעי. למה את שמה עלייך בושם? תכלס בושם זה כיף. זה כיף, כן. לא, אני לא כל הזמן עם בושם, אבל בערב שאני יוצאת, זה נעים לי לשים בושם. רוב הזמן אני עם ריח של תינוקות, איך לומר. כן, לגמרי. זה הבושם הכי טוב. איך את עם פסמים? יש לי אחד קבוע, בואו נראה את זה. וואלה, איזה? קוקו שנל, מדמואזל. מה זה קבוע? כמה שנים? לא יודעת, 100. גם לאפרת כמו לקרן יש את אותו בושם כבר 100 שנה. האמת שאני שנים עם פלז'ר של אסטי לאודר. אולי הגיע הזמן לשנות משהו. כל כך הרבה דברים השתנו אצלי בחיים שיכול להיות שגם הבושם מגיע כאילו... אבל כמה אפשר לדבר על פסמים? בואו נדבר קצת על דברים מעניינים באמת, כמו דודורנטים. אם אני לא שמה, ופתאום יש איזשהו ריח לא נעים באזור, אז אני כאילו ישר באיזשהו סרט שזה ממני, ואז אני נותנת כאילו קטנות כאלה.